אז ערב טוב, ברוכים הבאים לפאנל סגולות, מיוחד, חגיגי וסימן חג הפסח, חג חירות. ואני נורא שמחה ומתרגשת על הפאנל המיוחד הזה שנרקם. מבחינתי בימים שהלב של כולנו בסוג של אי שקט, לא שלם, דרוך מתגעגע. ימים שאנחנו מחפשים הרבה פעמים את המשמעות, את השקט, את התקווה. בחרנו רגע לפני פסח להתכנס, ליצור פה מרחב אחר. מרחב של השראה, של אנרגיה, מרחב שמאפשר לנשום, להרגיש, להיזכר, לפגוש בתוכנו משהו עמוק, פשוט ואמיתי. סגולה, כמו שאנחנו ככה מכירים כבר, היא כוח שקט, כוח פנימי, עדין, מלא בכוח האמת. והיפה הוא שיש לנו יכולת טבעית להתחבר לכל אחד מהכוחות והעוצמות האלו, להיעזר בהם. העניין הוא שעם הזמן שכחנו קצת, איבדנו את הקשר הישיר למקור שלהם. אז בעיניי השאלה שתלווה אותנו ככה לאורך כל הפאנל, זה השאלה איך אנחנו מגיעים לחירות. דווקא בעידן הזה, איך אנחנו מגיעים לחירות של כל אחד מאיתנו, וכמובן משם בעיניי גם לקולקטיב. כל אחד מהאורחים המופלאים שהתחברו להם פה היום בדרך קסומה, מביא זווית ייחודית. דרך שבה הוא חי, נושם, וממש, אתם תראו את זה, מתקרב לחירות הפנימית שלו. השראה מהמסלול האישי והדרך שהוא עשה, וכל אחד מאלו שצופים מוזמן גם להיכנס, להקשיב פנימה, לפגוש את הדרך האישית שלו. אז עוד רגע אנחנו נכיר את כולם. אני קודם רוצה גם להגיד תודה רבה על זה שאתם פה. לא מובן מאליו שאתם מקדישים את הזמן הזה להתחבר, להשקיע בעצמכם, להיטען. מהניסיון שלי, השיחה הזאת משמעותית גם עבורכם וגם עבור האנשים שסביבכם. ועוד משפט אחד טכני ככה לפני שאנחנו מתחילים. בפאנל הזה יש לנו את הזכות לפגוש ולהכיר את שרונה. שרונה דוברת אנגלית, ואחרי הרבה התלבטויות איך לנהל את הפאנל הזה, הרבה שיחות ובדיקות, החלטנו שהנכון הוא שכל אחד ידבר בשפת האם שלו, ויעביר ככה את האנרגיות המקוריות שיש בו. זה אומר שהמסרים של שרונה יהיו היום בשפה האנגלית, ולמי שצופה בהקלטה, כמובן יהיה תרגום. אז אנחנו מתחילים. אנחנו נתחיל עם האורחת הראשונה שלנו, עופרי, כמו שהיא קוראת לעצמה בחצי אנגלית, או-פרי. ועופרי היא מאמנת לנוכחות עוצמתית ועמידה מול קהל. היא מגיעה מרקע עשיר בעולם המשחק, המשפטים, ההפקה והאימון. בעשור האחרון היא מלווה יזמים, מנהלים ואנשים שעומדים מול קהל, בדרך לנוכחות אותנטית, בניית ביטחון עצמי ויצירת השפעה אמיתית. עופרי מייסדת את התוכנית Powerful Presence. Presence Leadership Academy. תודה רבה. מתוך באמת הרצון להוביל תהליכים טרנספורמטיביים שמביאים אנשים למיצוי פוטנציאל והביטוי האותנטי שלהם בעולם. ועופרי, אני כל כך שמחה שהצטרפת אלינו היום. אז בואי ספרי לנו, מה הסגולה שאת מביאה לנו היום? אז קודם כל תודה, ובאמת לכבוד הוא לי. כשהתקשרת אליי והזמנת אותי, הסגולה שירדה, שתוקשרה אליי בשנייה, זה היה לי ברור, הסגולה שבעצם שינתה את חיי, זה המלאות. ואני רוצה לקחת, אם דיברת על מסע אישי, המלאות הגיעה אחרי שנים רבות של ריק מאוד גדול. היום אני מתעסקת בנוכחות עוצמתית בדיוק בגלל המסע הזה של להתמלא. מילדה שהכל בסדר על פני השטח, אבל בפנים היא מרגישה ריקה. אני חושבת שהתכונה שהלכתי איתה במשך הרבה מאוד שנים בחיי הייתה קנאה. אני חושבת שקנאה היא רגש שלא כל כך מדברים עליו, לא כל כך, הוא אחד הרגשות היותר לא נעימים. יש לי המון ייסורי מצפון שאני מרגישה קנאה, אבל אני חוויתי את העולם מבעד לעיניים של ילדה שמרגישה שהכל נמצא יותר טוב בחוץ. היא יותר יפה, היא יותר רזה, היא יותר חכמה, היא יותר מצחיקה, הזוגיות שלהם יותר טובה, ההורים שלהם יותר טובים, וכן הלאה ונכל להם, וזה השתלט עליי ואכל את עולמי. וכמו שזה אכל אותי מבפנים, אני מרגישה שהמניפסט של זה היה שנים ארוכות
של אנורקסיה. כי כשאנחנו ריקים מבפנים, כשאין אותנו, אני ממש הרגשתי שזה כמו שיקוף של החוויה הרגשית. ובאופן מוזר, האנורקסיה, למרות שהיא השתלטה על חיי, היא אכלה אותי מבפנים, אני תפקדתי לעילה ולעילה, כמובן, הייתי מצטיינת בכל דבר, והגעתי לחול, והגעתי להישגים מאוד גבוהים, ועדיין הריק הפנימי התבטא גם בפיזיות. רציתי להיות ריקה מבפנים גם בפיזיות. ואיכשהו רצה היקום והתגלגלתי, ומעולם לא רציתי לטפל בדבר הזה. רציתי לטפל בלב, רציתי לטפל בריק, רציתי לטפל, הסתכלתי על אנשים שאמרתי, איזה מקוריות יש בהם, איך יש להם את היכולת לשמוע משהו ולייצר משהו חדש שבא מתוך עצמם, את הערך שהם מביאים לעולם. וזה חשף אותי לעולם ההתפתחות האישית, וחקרתי הכל מהכל מהכל, והלכתי ולמדתי, וחוק המשיכה, וחוק התעודה, ומניפסטיישן, ורייקי, והילינג, וכמובן אימון וקואוצ'ינג, והלכתי על גחלים, ועשיתי כל מה שאפשר. וכמו שילד יום אחד פתאום הוא גבוה יותר, ואנחנו לא יודעים מתי זה קרה, ככה אצלי. פתאום יום אחד הרגשתי שההתעסקות האובססיבית בעולם החיצוני הולכת ונהיית שקטה יותר. שהיכולת שלי להיות עם עצמי ולחוות את העולם דרך העיניים שלי הולכת ומתרחבת. ועם המלאות הזאת יש שקט. כשמדברים כל הזמן היום בעידן שלנו על אותנטיות, יהיה אותנטי, זה בא בד בבד עם היכולת שלנו להיות רגע עם עצמנו בתחושה של מלאות, בתחושה של נוכחות עוצמתית. ומה שמעניין בסגולה הזאת היא שאנחנו נולדנו איתה. היא לא משהו שאנחנו צריכים ליצור, אנחנו בעצם מעולם לא היינו צריכים להתמלא בעצמנו, או להתחבר לעצמנו, או לחפש את עצמנו. זה כל מיני מונחים מאוד מודרניים, אני הולכת לחפש את עצמי, אני הולכת להתחבר לעצמי, אני הולכת כאילו להתמלא בעצמי. ובעצם זה הדיפולט, ככה נולדנו, ככה נוצרנו, אנחנו נוצרנו יצורים שלמים ומלאים ונוכחים, והרעש שאנחנו אספנו לאורך הדרך הוא זה שהחליש את הקול הפנימי, הוריד את הנפח של המלאות שלנו, טלטל את הנוכחות שלנו. ואני חושבת שהמסע שלנו בעולם הזה הוא להרחיב את המלאות שלנו, להיות מסוגלים להיות נוכחים בגוף, בנפש, בשדה האנרגטי, הנוכחות העוצמתית שהיום אני לוקחת נשים בעיקר, אבל אנשים, ובעצם מחברת אותם אל האנרגיה המטורפת שהם. ואני חושבת, אחד המשפטים, הציטוטים שאני לוקחת איתי ומלמדת את כל המתאמנים והמתאמנות שלי, זה ציטוט או דימוי ממייקל ניר, אחד המנטורים שלי, שאומר, אנחנו נולדנו יעלום, נולדנו שלמים ומושלמים ונוצצים וזוהרים. ועם השנים, הסיפורים, הטראומות, החוויות, המחשבות, האמונות המקבילות, זה כמו, הוא קורא לזה horse shit, כן? אני אקרא לזה, אוקיי? זבל. התמלאנו בזבל, נעטפנו בזבל. ואנחנו רוצים להיות יפים ומושלמים, אז אנחנו עוטפים את הזבל הזה בציפוי לקה יפה ועטופה ומסודרת. ואנחנו מתים מפחד שמישהו יגלה ויגרד את שכבת המעטפת הזאת היפיפייה, ויגלה את כל הזבל שאנחנו. אבל אנחנו שכחנו שאנחנו יעלום. וזה המקור, משם באנו ואליו נשוב, וכל מה שאנחנו צריכים זה להפיץ את הדבר הזה בעולם. תודה רבה. וואו, עופרי, א', כיף להכיר את היהלום שיש בתוך כל אחד מאיתנו. ועוד יותר כיף זה לראות כל אחד ואחת כיהלום. אני חושבת שכשאנחנו מתחילים להסתכל ככה על האנשים, ההמשגה הזאת, אני מאוד אוהבת אותה. אנחנו מתחילים להסתכל על האנשים, אנחנו רואים את היהלום שבהם, כל השיח והתדר הופך אחרת. אחת המנטרות האהובות עליי שאני נושאת, זה find the gold. תמיד יש find the gold.
ממש ככה, ויש לנו עוד מה להעמיק ונעמיק בזה. תודה. תודה, תודה רבה. ונעבור לאורח השני. אה, אהלן, אייל זסלבסקי, אמרתי נכון? זלבסקי? נכון. זסלבסקי. זצלבסקי. וכמו שאתה קורא לעצמך, אבא על ארבע, עם ארבעה ילדים והרבה שטח. בחרת פעם אחר פעם ללכת אחרי התשוקה שלך, להתנתק מהחומריות. אייל, תכירו, הוא ניהל בעבר חברת תוכנה, היום הוא בעל חברה להפקת אירועי בוטיק, וכשהזמנתי את אייל לפאנל, אז הוא היה בעיצומו של מסע במדבר. וישר כשסיפרתי לו על הפאנל, כמו שאתם רואים אותו גם עכשיו, הוא בהתלהבות הטבעית שלו, ישר אמר כן, עיניים נדלקות, דלוקות תמיד, והוא הסכים לחלוק איתנו פה היום את המסרים החשובים שיש לו. אז איזה כיף שאתה פה, ובוא ספר לנו על הסגולה ששינתה את חייך. קודם כל, תודה רבה על ההזמנה, וכמו שאמרת, באמת הייתי במדבר שדיברנו, ושאלת איך מתחברים לחירות בהקשר לחג פסח, ואני אדבר על סגולה של שחרור מאחזות, שמאוד קשורה לחג פסח, ומאוד קשורה לחיים שלי באופן מלא. וכשדיברת על זה שאני בשטח הרבה, אז גם זה קשור לטיולים, אז הדוגמאות יהיו קשורות לטיולים. אז אני אלך רגע לשנת 2005. אני בן 35, תחילת הקריירה, אני מנהל בית תוכנה קטן, 20 איש, הכל על הפסים הרלוונטיים, הכל בסדר, אישה, שני ילדים קטנים, משכנתה גדולה, בעצם על המסלול, והתשוקה שבוערת בי, אני רוצה לצאת לטיול ארוך. אחרי הרבה טלטלות שהיו בעבודה, והיה משבר הדוט קום, ולא משנה, אני רוצה לצאת לטיול ארוך. ואני בא ושם את המפתחות ואומר לבעל הבית שלי, אני עוזב, אני רוצה לנסוע לטייל. אני משחרר את הטייטל, אני משחרר את המשכורת, אני משחרר את המעמד, אני משחרר את כל המוסכמות שיש, כביכול אני על הפסים, ואני רץ אחרי התשוקה שלי. ומהון להון אמרו לי, סע, תחזור, משא ומתן, נסעתי ל4.5 חודשים וחזרתי לאותו במקום עבודה. חוויה מטורפת, מדהימה, הכל טוב ויפה. אני אמשיך באותו מקום עבודה אחרי 10 שנים, קורה אותו סיפור מחדש, אני עם 4 ילדים, בבית יותר גדול, עם משכנתה יותר גדולה, הכל יותר גדול, והתשוקה שלי היא שם. אני רוצה עוד פעם לנסוע לטייל, אנחנו הרבה פעמים טיילים טיולים קטנים, אבל אני רוצה לטייל טיול ארוך, אני מבין שזה הפעם, כנראה ההזדמנות האחרונה, הילד שלי עולה לכיתה י', ואותו סיפור. אני בא לבעל הבית, אני אומר לו, אה, אני רוצה ללכת אחרי התשוקות שלי, אני משחרר את הטייטל, את הכסף, את המעמד, את כל הדברים, אני משחרר את הפחדים, ושוב אנחנו נוסעים ל4.5 חודשים, שוב אותו סיפור, עושים משא ומתן, הם מחכים לי, אנחנו מוצאים מנכ"ל שיחליף אותי לתקופה מסוימת, אני חוזר לאותו מקום עבודה, אנחנו נוסעים ל4.5 חודשים, חוויית חיים, הילדים שלי עד היום חושבים שזאת החוויה הכי משמעותית בחיים שלהם, ואני חוזר לאותו מקום. 6 שנים אחורה אני לוקח את החיים שלי רגע, 5-6 שנים אחורה, אני במקום שנגמרת לי התשוקה בעבודה ובזוגיות בגדול. אני הולך לאיזה קורס ושואלים אותי בקורס, קורס העצמה, שואלים אותי בקורס, מה אתה רוצה להשיג מהקורס הזה? ואני אומר שאני רוצה להשיג תשוקה בזוגיות ותשוקה בעבודה. אלה שני הדברים שחסרים לי היום. תשוקה בעבודה לא מצאתי, ועשיתי באמת תהליך של להיפרד הפעם באמת. אמרתי להם, אנחנו בואו נביא מנכ"ל, הבאתי מנכ"ל, נשארתי במקום העבודה, נשארתי שם מעל שנה, עזרתי למנכ"ל החדש, כבר החברה הייתה מעל 100 אנשים, נשארתי למנכ"ל החדש, עזרתי לו להתייצב במקום, פיניתי לו את החדר, פיניתי לו את התפקיד, פיניתי לו את הטייטל, עשיתי מה שהוא אמר לי לעשות, שחררתי את האגו, שחררתי את כל האלמנטים, וחייתי בטוב שלי. במקביל התחלתי לעשות את הפעילות שלי בתחום הטבע ובתחום ההפקות ובתחום הקרוונים, שעד היום אני שם. ובתחום הזוגיות, גם שם ניסיתי לשקם את הזוגיות, עשינו ביחד תהליך של טיפול זוגי שארך לא מעט זמן, ובהסכמה הגענו למסקנה שזה לא מתאים לנו, ואני יותר אולי מהצד שלי, ושחררתי בעצם גם את הזוגיות הזאת. לא היה כעסך, לא היה כעסים, לא היה, כאילו לא היו דרמות. שחררנו כי פשוט זה לא היה מתאים לשנינו. 2 פגישות גישור ונגמר הסיפור. שחררתי את הבית,
שבניתי והשקעתי בו הרבה מאוד אנרגיה וכסף, והלכתי עם התיק הקטן שלי למקום אחר. חצי שנה אחר כך כבר הייתה לי זוגיות חדשה, ששמה אותי במקום הרבה יותר חזק והרבה יותר טוב והרבה יותר מתאים, וההרגשה שלי היא שבסוף כל פעם שלא נאחזתי בהסכמות כאלה ואחרות, שלא נאחזתי בטייטל, כסף, מעמד, כוח, אגו, אלא עשיתי מה שהלב שלי אה, הרגיש לי לעשות, אני חושב שבסוף חוויית החיים שלי הייתה הרבה יותר טובה. עוד משהו שאני רוצה אולי לדבר עליו בקטע של היאחזות, לשחרר מהאחזות זה שחרור מרגשות. אני לא חושב שיש מישהו על הכדור הזה שיש לי איזה רגשות טינה אליו. היו לי כסחים עם אנשים, היו לי עימותים כאלה ואחרים, אבל תמיד זה נגמר בסופו של דבר בסדר. אין לי שום נטירת טינה לאף אחד על הכדור הזה. באמת אני מסתובב בהרגשה שלא חייב לאף אחד כלום, אף אחד לא חייב לי כלום. וזה מאפשר לי לחיות בעצם את החיים שלי באמת כמה שיותר קרוב ללב שלי וכמה שיותר קרוב לאמת שלי. לא יודע אם לא הספקנו לדבר על שינוי תוכניות, אבל אולי אחר כך בשאלות תתני לי קצת לדבר גם על שינוי תוכניות וכן הלאה. ובסופו של דבר אני חושב שהיכולת לשחרר מאפשרת לי לחיות חיים שהרבה יותר קרובים לאהבה, לאהבות ולתשוקות שלי, והרבה פחות לפחדים שלי. ואני באמת מרגיש שהחיים שלי, אני הולך ברוב הזמן בדרך שהלב שלי מתווה, ולא בדרך שהחששות שלי, או שפחדים שלי, או שאמירות כאלה ואחרות מהסביבה אומרות לי, אלא הולך מאחורי הלב שלי. תודה רבה. וואו, זה ממלא את הלב כשאתה מדבר, אי אפשר שלא. וזה ממש מורגש, כאילו, כמה היכולת הזאת, ואנחנו נדבר אחר כך גם על איך עושים את זה, כי שאלות יש לי מלא, אבל איך כשאתה הולך אחרי הלב, ולא מתוך חשש, והראית לנו, דיברת על הרבה סוגים של שחרור ופרדות, וגם הראית דרכים מקסימות לאיך עשית אותם. זאת אומרת, זה לא סתם שסיימת בלי טינה, כי סגרת. הבנת כן, שפרק מסוים הגיע לסופו וסגרת אותו בצורות מקסימות, ככה מעוררות השראה. אז, תודה. אז אני מבטיחה לזכור, ואם לא, אז תזכיר לי שתספר על תוכניות, על שינויים ועל תוכניות. אבל כן, יש לי גם עוד הרבה שאלות, כי זה מרגיש עם המון אומץ לעשות את המהלכים האלה כל פעם, ותספר לנו אחר כך קצת. יודעת מה הוא שאומר על אומץ? אבל מה הוא אומר על אומץ? מי שיש לו אמון, הוא לא מפחד, אז הוא לא צריך אומץ. אמונה, מה שנקרא, כשיש בדיוק. אמון ואמונה. אז אתה ממש מביא אותנו ממש ככה ממך ישר אל האורחת השלישית, ממש עשית לנו ככה משפט מעבר יפה. שרונה סטילרמן, שזה כזאת, תודה רבה אייל, שזו זכות גדולה שרונה לארח אותך היום. שרונה סטילרמן היא מתרגלת רג'ה יוגה עם אברמה קומאריס, שזה במשך 42 שנה. שרונה נולדה וגדלה בארצות הברית, מכאן השפה כמובן, והיא מתגוררת היום בארץ, היא המנהלת הארצית של סניף ה-BK, שזה בעצם המרכז ללימודים רוחניים, המרכז שנמצא בישראל. ושרונה, אני אשמח ככה לשמוע אותך ואת הסגולה שאת מביאה אלינו היום. First of all, I also want to thank you all for inviting me to this. I want to share an experience with you that I had in 1984. The virtue that I'm going to be talking about is love, real love. And how in 1984, I had my first experience of it. I was sitting in a meditation class after 3 months of trying to have any of the experiences that people around me were having. And suddenly, I had the experience that
It was like a force came from very high and just pulled me out of my body and up. And I entered a whole like world of light, golden red light. And the feelings were like being wrapped, just surrounded by love. And I started crying a lot because it wasn't just like an energy of love, it was also the feeling of welcome, as if I was being very specifically welcomed and treasured. And I knew three things immediately at that point, which is that, first of all, this love that I've been looking for my whole life, real love, not love based on something I do, which is taken away if I don't do it, not a conditioned love, but unconditional, altruistic love. This kind of love I knew exists. And then I also knew, without any doubt, that God exists. Because I did not believe in God at all. And I never thought that I was looking for God. But I'd also almost given up on finding real love. So it was very meaningful for me to understand that that love exists and that God exists and that God is love. Because this experience, as I was saying before, was really personal, a meeting, you could say, soul to supreme soul, or whatever name you want to give that one. And it changed my life forever, because when I came out of that experience and I was crying and shaking and the whole class had kind of stopped and was looking at me, I understood so many things. Mainly that that's what this life was going to be for. Cultivating that avenue between me and the source of that light, that love, and generating it into my relationships, my responsibilities, my community, and my world. And it turned out to be a huge journey, the beginning of a huge journey, because I had no idea how unloving I had become, not just in this lifetime, but many, many lifetimes, an accumulation of negative energies. You get used to them and you don't realize how big is the gap in my own self between where I'm at now and how I am originally. Because that's one of the things I started studying at this school of meditation, the Brahma Kumaris. I learned a few things, like, for example, that love is an energy. It's a very high frequency energy. Like all the good things, peace, joy, these are energies, spiritual energies. But then I also learned
sorry. I also learned that we are made from those energies, and the only reason we can't experience them is because by now they're buried underneath all those lower frequency energies that happen as we go through life without this real life. Disappointments, failed expectations, emotional pain, all of these things bury those original energies. And then I also learned that one of the reasons I could not experience those energies, just like all my other classmates were experiencing them so easily, was because you really do need someone whose elevated energies are not at all buried, who are completely emerged and active, to be with you and, like a magnet, emerge those deepest truths in you. And there is that someone has those many names, God, the Supreme, whatever. And because I'd never believed in God or thought about God, that became a very big obstacle in allowing the magnetic force to touch me and reach my depths and open me. But it did happen. And forever grateful for that. תודה רבה. תודה שרון על השיתוף האישי, על האנרגיות והידע שאת מביאה. זה מורגש. כמו שאמרנו, all you need is love. That's all you need. תהיתי מאז שהפאנל התחיל, מתי יבוא מישהו לדבר על אהבה. ואני כל כך שמחה שאת באת אלינו לדבר על הסגולה הכי גדולה הזאת בעיניי, עם הכוח המרפא שלה. אז נשאר ספוגים באהבה הזאת, ואני אשמח ככה שנחשוב ולשמוע מכל אחד מכם ככה, איך אפשר לעזור לאנשים לחזק את זה אצלהם, כשהם לא זוכרים, נניח עופרי, אגב, הרבה דמיון בין מה שעופרי דיברת על היהלום ומה ששרונה כרגע דיברה. המקום הזה שכבר מתלכלך אצלנו, ואנחנו לא זוכרים את זה. ואת יודעת מה, אולי עופרי אפילו אשמח לשמוע ממך, איך באמת אפשר להרגיש את המלאות הזאת, כשלא הכל מושלם, כשלא כל הדברים, כשחלק מהדברים בחוץ לא מממשים, כאילו אנחנו לא מתממשים לנו כמו שאנחנו רוצים, מרגישים לנו מאוד לא בכיוון. איך אפשר להרגיש את המלאות הזאת? אני מרגישה שחלק גדול מהמסע הזה, זאת אומרת, הפער הוא קודם כל בתפיסה המקורית שלנו, שאנחנו חושבים שמלאות מגיעה מאיזשהו תוצר. וההבנה הזאת היא צריכה להשתנות. ההבנה שהמלאות, זה כמו שאם נחזור לדוגמה הראשונית של התינוק שנולד, שהוא מלא ושלם, ואנחנו מלאים, כמו ששרונה אמרה, באהבה לדבר הזה, מבלי שהוא יעשה כלום, מבלי שהוא ילך, מבלי שהוא יקפוץ, מבלי שהוא יעשה תואר ראשון, מבלי שהוא יעשה $1,000,000, הוא פשוט נוכח ואנחנו מלאים באהבה, והוא שמח עד שהוא לא מתלכלך, עד שהוא צריך איזשהו צרכים בסיסיים, הוא צריך אוכל, הוא צריך החלפה, הוא צריך לישון, אבל הדיפולט שלנו הוא מלאות, או כמו ששרונה אמרה, הוא אהבה. כדי להגיע למלאות, זה קודם כל להבין שיש לנו תפיסה מוטעית לגבי מה צריך להתקיים בעולם, זה קצת של מה שאייל אמר, מה צריך להתקיים בעולם כדי שנהיה מלאים. כל הבסיס שלנו, של מה שלמדנו, צריך להשתנות. וזה בעיניי המסע, זה הדרך, לשם כך התכנסנו. אני מאמינה שאנחנו התכנסנו כדי להתחבר לצינור הזה של איך אני מגשימה את הרוחניות שלי, את האלוהות שלי, את המלאות שלי, בתוך הקיום הגשמי.
כשהדברים לא מסתדרים. That's it, it's the journey, זה המסע. את אומרת את זה, ואת יודעת, הרבה אנחנו מדברים על זה שזה זה לא כל כך התוצר, כמו שאת אומרת, זה הדרך אליו. זה המסע בדרך אליו, זה איך אני נהנה, מה אני עושה, איך אני חווה את הדרך, גם כשהיא דרך אגב באמת, כמו שאת אומרת, לא בדיוק טובה, בשביל מה אני פה כרגע. וגם בואי נשים שאלה, מה זה התוצר? האם התוצר זה הדבר החומרי ששמתי בחוץ, או הזוגיות, או כל אחד ומה שהוא רוצה? או אולי התוצר זה בעצם ההתרחבות, זה ההתפתחות, זה הגדילה, זה הצמיחה, זה ההתמודדות, זה בעיניי, וגם תוצר זה כאילו מוצר מוגמר, אין, זה תמיד יש עוד. וזה הולך וזה ממשיך כל הזמן. כן. אבל עדיין, לפעמים גם הדרך לא נוחה. זאת אומרת, גם הדרך היא לפעמים היא מכווצת, היא לפעמים יותר מעורפלת. איך להיתפס, אולי ככה לתוך הדבר, אולי יאללה, אני רואה ככה, נכנסת, צרפו אותך, אז כנראה שיש משהו שבא לצאת ממך. איך לא נאחזים בדרך? כן. בתכנון, לא בדרך, הדרך היא החשובה. רגע, אני רק רוצה להתחבר למילים של עופרי, ובאמת זה מתחבר לי למה שאני אומר, זאת אומרת, אני מתחבר לרגש, זאת אומרת, בסוף, אם אנחנו פועלים מהרגש הפנימי שלנו, אז כל התוצרים החיצוניים הם פחות מעניינים. בסוף, אם אני מרגיש שככה אני רוצה לעשות, אם אני, במילים של עופרי, מלא בהרגשה שלי, עכשיו לא משנה אם יש תואר ראשון, אין תואר ראשון, יש זוגיות, אין זוגיות, יש $1,000,000, אין $1,000,000. בסוף, אני חושב שאנחנו מתחברים לאותה אמירה פלוס מינוס, בצורה אבל אתה אחרת. מביא אותה מזווית אחרת, וזה דווקא חשוב לי שתביא אותה. אני מביא אותה, כן. כן, נכון, זאת אומרת, אבל אני מביא אותה מהרגש. בסוף אני פועל מהרגש. מה אני מרגיש לי נכון לעשות, ושיעשה לי טוב. עכשיו, אם התוצר של זה פחות כסף, זה לא קריטי מבחינתי. אבל הרגש הפנימי, המלאות, השלי, ההרגשה שלי היא חשובה יותר מאשר התוצר הסופי, שזה עוד פרויקט, עוד תואר, עוד whatever. אוקיי, עוד זה כסף. מחייב איזשהו שחרור של אגו מאוד גדול. לגמרי, לגמרי זה משחרר שחרור של אגו מאוד גדול. אף פעם הוא לא היה גדול אצלי מדי, אז היה לי קל כנראה. ולגבי מה ששאלת על שינוי תוכניות, כאילו לא, שחרור מתוכניות, אני אספר עוד סיפור שקשור לטיול כנראה, כי זה מה שאני הכי אוהב לעשות. אז אני חושב ש-2018 או 2019 אנחנו סוף סוף שכנעתי את תמי שהייתה אשתי, ניסה ל3 שבועות להודו עם 4 ילדים. סבבה, אני קונה כרטיסים לדלי ומדלי למנאלי, מתכנן טיול בצפון הודו, מתקשקש עם איזה ספק מקומי שתמי הביאה לי שאולי יפגוש אותנו ויעשה לנו טיול והכל ונהיה הכל מתוכננים. לא מרגיש לי נכון, אני לא יודע לתכנן הכל מראש, אני אוהב להתגלגל, אני אוהב לזרום ממה שקורה, לא מזמין כלום, מזמין טיסה וטיסה למנאלי. מגיעים לשדה תעופה, א' תשרי, ראש השנה, to make a long story short, תקלה בין איסטנבול, היינו צריכים לטוס מישראל לאיסטנבול ולדלי, תקלה בין הטורקים להודים, סוגרים את הדלפק, אנחנו נשארים בשדה תעופה. עכשיו אני מסתכל אחורה, אני לא לבד, אישה, 4 ילדים, תיקים על הגב, מה עושים? מתחילים לחפש טיסות, אומרים יאללה זורם, הולך לדקה 90, מחפש כל עיר בירה שאני מכיר בעולם, לא מוצא כרטיסים חזרה, כי הכרטיסים חזרה זה אחרי סוכות, כל כרטיס זה $2,000, לא מוכן לשלם, חוזר לשולחן התכנונים, לסלולרי, מוצא את כרטיסים לקוצ'ין, לדרום הודו, שהארקיע בזמנו טסו לעוד 5 שעות. טק טק טק, קונה 6 כרטיסים, טסים לקוצ'ין. ואז אני אומר, אני לא מחפש תוכנית, אני לא מחפש לחזור עכשיו למנאלי מקוצ'ין. נגמרה התוכנית, תוכנית חדשה, בדיוטי פרי, לומד על דרום הודו, עושים 3 שבועות בדרום הודו, מדהימים, ועושים מהלימון לימונדה. זאת אומרת, גם לא צריך להיאחז בתוכנית אם היא משתבשת. שכחנו את התוכנית ההיא, לא הצלחנו, עושים תוכנית אחרת, תוך כדי הטיול. יוצא מהסיפור הזה גם שיר שכתבתי והלחנתי אותו, והילדים שרו אותו, והפקנו ממנו ממש חגיגה, ועשינו מזה מטעמים. זאת אומרת, גם מתוכניות שמשתבשות לנו, וכל הזמן משתבשות, לא צריך לדבוק במטרה. הדרך, כמו שאמרתי, חשובה,
היא המהות, ואם יודעים ליהנות ממנה, אז מה המטרה? עוד וי על איזה מקום? זה לא האישו. האישו זה הדרך ואיך עושים אותה. קודם כל אתה אומר דרך, אני רואה מאחוריך את הסולם כל הזמן, ואני אומרת, אם עליה הדרך לאן זה מוביל, זה כאילו, זה אבל ממש מוביל, זה, זה דרך יפה. היא דרך מהממת, היא גם קצת, יש בה אי ודאות, אי ודאות, נכון. יש גם קצת ערפל מסביב כזה, הרבה אי ודאות. היא גם לא מאוד יציבה, נכון. ואני שואלת כאילו, אתה יודע, קודם כל אני כן שומעת אבל שיש משהו יציב, אתה יודע, דיברת על המון שינויים, אבל אם אני שומעת נכון, היה משהו אחד שכיוון אותך, וזה היה רצון בחוויה המשפחתית, או בחיבור נכון. המשפחתי, או, זאת אומרת, כן היה איזשהו לגמרי. מקור לגמרי. סליחה? מה? כן, אני אומרת, כן היה איזשהו זרקור, או מצפן, לגמרי, המטרה בלצאת ביחד לטייל עם הילדים היא חוויה שהעוצמות שלה, ואני רואה מה זה עשה היום לרביעיית ילדים האלה, איזה חיבור יש ביניהם, כל הטיולים שעשינו ביחד וכל החוויות, אפילו הקשות של 28 שעות באוטובוס, אני לא יודע מה, ומגבש אותם, אני רואה מה זה עשה להם ואיזה פידבק אני מקבל מהם היום. אז מאוד היה לי צורך, רצון, לחבר את המשפחה בהוויה הנוודית. כי אני חושב שיש לזה value מטורף באיזה ערכים לוקחים לחיים, והתמודדות עם שינויים, בעולם של היום בוודאי, זאת אומרת, הילדים שחיים היום עם השינויים שקיימים, ועם העולם, עם הקצב שלו. אז שאתה חי עם תיק על הגב, ולא יודע מה תהיה מחר, והשינוי כל הזמן קורה, אבל אתה חי אותו, ונהנה ממנו, וחווה אותו, אני חושב שזה מכין אותם לחיים, הרבה יותר, עם חוסן הרבה יותר גדול, לקבל את השינויים שיבואו. והגשר שמאחורה, אגב, אני מאוד נוח לי בתנאים של אי ודאות. כי יש לי בסיס אמון חזק מאוד בעצמי, בסביבה וביקום. אז קל לי שם. עכשיו, אני חושב שמי שקל לו שם, החוסן שלו להתנהל הוא הרבה יותר חזק. ואני ניסיתי לתת לילדים שלי כמה שיותר מהסיפור הזה, וכנראה שהם חיים את זה טוב. חזק. חזק, ומהדוגמאות של מה שאני מכירה ממך, זה גם לא שאתה הולך נווד עם תרמיל על הגב כל היום. יש לך גם וגם, כן, כן. ויודע לחיות גם פה וגם פה. מצחיק החיבורים. ממש. אני אשתף שבחמישה למאי אנחנו עושים את אותו דבר, המשפחה שלי ואני. אנחנו עוזבים הכל, עולים, מהמם. קנינו קרוון, ואנחנו מטיילים אל הלא נודע, אין מסלול, אין יעד. יש יעד, יש בגדול מסלול, אבל who knows, עם כלב צולע. וגם כאן, אני חושבת שהקטע הזה של לזרוק את התרמיל וללכת כי אין אדם, וזה, אני חושבת שזה המפתח הכי טריקי בקיום שלנו. כי ניקח דוגמה כזאת, אוקיי? של לצאת לטייל, או לעבור מעצמאות לסחירות, או סחירות לעצמאות, או כל דבר שהוא מפחיד ושונה, ובטח לא בנורמה. ויש לכם 20 דעות של אנשים שיגידו, לא, אבל תישאר בזוגיות, תישאר בבית, אבל מה יהיה כשתחזור? אבל כדאי... ואנחנו התוצר של האנשים שנמצאים סביבנו. אנחנו הממוצע של 5 האנשים שנמצאים סביבנו, אנחנו צריכים להסתכל, להגיד מי האנשים שמשפיעים עליי. אוקיי? זה כמו אנשים ששואלים את אמא שלהם איפה להשקיע בבורסה. כאילו, אמא שלך לא מיליונרית? אלא אם כן היא מיליונרית משקעת בבורסה, אז תשאל אותה. otherwise, היא לא המקור. אוקיי? אם אתם רוצים לעשות משהו נורא אמיץ, רוב הסיכויים שהאנשים שנמצאים בתוך המיינסטרים, הם לא האנשים לשאול אותם את השאלות האלה. וכשיש לנו דרייב פנימי, איזה קול פנימי, יש לנו, מי שמכיר את ברני בראון, מדברים על 90 שניות, כן? יש לנו 90 שניות לפעול ולעשות משהו, לקנות את הכרטיס טיסה, לעשות את הפעולה, כי אחרת המיינד שלנו ידכא את הקול הפנימי של בא לי לעמוד מול קהל, בא לי לעשות הרצאה, בא לי לצאת לטיול בעולם הגדול, בא לי להתגרש, בא לי לעשות כל דבר כזה שהוא משמעותי. והאומץ לפעול זה המבחן של החיים שלנו. כמה אנחנו מעזים לעלות על האופניים ולאבד את אמא ואבא, שלא יחזו בנו יותר, ולהגיד מקסימום אני אפול. כי אחרת אני לעולם לא יודע לרכוב על אופניים. נראה לי שכשלימדתי את הילד שלי לרכב על אופניים,
אז אמרתי לו, יש 10 שיעורים, אני מגיעה מתחום ההוראה במקור, אז זה כאילו מתודי. יש 10 שיעורים, ושיעור מספר 9 הוא ליפול. וזה חלק מהזה. עכשיו, ברור לכם שבערך שיעור אחד היה לנסוע ישר עם אמא מחזיקה, ולאט לאט כמובן להשתחרר בסיבובים. ברור לכם שהוא נפל הרבה לפני שיעור 9. ואז אמרתי לו, תקשיב, איזה תלמיד מצטיין אתה. אתה כבר השלמת את שיעור 9. זאת אומרת, באמת להתחיל להתרגל לנפילות כחלק נורא טבעי, שבאמת אם אתה לא נופל, אתה לא התקדמת. וזה ככה נחמד שנתת את הדוגמה. לצערי אני לא זוכרת מי היה, לקחתי מאיזה מישהו, מאיזה מאמן שהיה שואל את הילדים שלו כל יום במה נכשלת היום. וכשאני זוכרת אני עושה את זה מהילדים, במה נכשלת היום, מה היה לך קשה, מה לא הצלחת היום, כל הכבוד. מקסים, מקסים. שרונה, את דיברת הרבה קודם על הבית ספר ללימודים, אבל זה לא שאת יושבת מתבודדת מהעולם, את חיה בתוך העולם עם כולנו. ואני ככה רוצה לשמוע את הנקודת זווית שלך על הסיפורים ששמענו, ועל איך באמת היכולת למצוא את המקום הזה. דיברת ככה על כמה אמיתות בתוך כל הכאוס. הכל מתפורר מסביב. האנשים מאבדים את האמון שלהם בהרבה דברים. וככה גם אייל וגם עופרי, אני מרגישה, הביאו את האומץ ואת המקום של האי-ודאות. כאילו החיים באי-ודאות כחלק זה החיים, כאילו איזשהו משהו טבעי שזה החיים. אני רוצה לשמוע את הזווית שלך, איך עושים את זה? איך מגיעים למקום הזה? Your question is how to be in the world with my responsibilities and relationships, but also draw from that other space, which is so full of everything we want, right? That's the question. Yeah. Myself, what I have seen is that it probably starts with a feeling that that's how things should be. And maybe that has to do with what is my part, what is my role, because everybody has their own role, their own contribution. And I never felt that I wanted to go live up in a mountain somewhere. And yet I seem to be failing in life. And when I understood that the whole point of spiritual experiences like I had, and I continue to have them every day, is to be able to refresh and revitalize my own relationship with myself, relationships with others, and the way I take up my responsibilities. That was just very meaningful to me because that was perfect. It wasn't either one or the other, but a very clear aim to come back to very high conscious living and kind of present a new model to the world, which is probably getting more and more ready to receive a new model because all the old models are failing us. Systems are collapsing, and we see our relationships too. It doesn't seem to be like any of us have really mastered it. So it's all the things that, you know, my colleagues here on this panel have mentioned, you know, the courage and the faith and then determination, so many different things that are involved when you know you're going to be modeling something else. And I would also say that for me, what's given me that perseverance, determination, self-confidence, self-respect, self-esteem, it's probably been two things. And one of them is just knowledge, understanding of the much larger picture of what's going on. I mean, every religion talks about the soul,
some way of being which is beyond the physical, but do we really understand what is the soul? We need to completely understand it, how it works, what it's made up of, how habits are formed, how habits can be broken, using truth, using this inner peace, this inner love, this inner joy. It's like how to get down there through the help of the Supreme and emerge these so that these can be used to push out all the garbage. So understanding the eternity of the larger picture of it all. Yes, we're in very difficult times, but understanding the larger picture of it all, it's like night. At night, you stumble, you hurt yourself, you can't see, you don't know what's going on. But night never lasts forever. Day always comes. So this understanding of eternity, cyclical in nature. And so the question is not what's going to happen. Day is going to come. We will come out of this night of terrific suffering and darkness. The real question is, who will lead us there? Who will be that light which will finish the dark and bring the dawn? And there again, you have those souls who courage, perseverance, the role they've come to this life to play, who are going to step forward and take on the kind of study they need to cultivate that courage and faith. So that's been my experience. It's been understanding a larger picture more than anything. And then with the help of the Supreme, facing down all the old stuff and replacing it, cultivating what's original and true. And nothing cultivates it more than that love coming from above, that embrace, that congratulations, that vision on me. I mean, what do you feel like when you have someone in your life looking at you with complete faith, complete trust that you're going to do this? This is who you are. And I think those are the two main aspects for me. את אמרת, ואני מתחברת גם למה שאייל דיבר קודם, על הביטחון או האמונה גם בעצמי, גם בסובבים אותי וגם ביקום. כל אחד מאיתנו יש לזה שם אחר, כמו שאמרת, אלוהים, סופרים, טבע, בריאה, כל אחד, מדע. כל אחד לוקח את התפיסה שלו על העולם באיזושהי צורה, או של התמונה הגדולה יותר, אני אקרא לזה. של התמונה הגדולה יותר. אנחנו באמת בימים כשאנחנו נצמדים למשהו יותר מדי, אז המערכות, כמו שאמרת, קורסות. ואז פתאום, רגע, הייתה תורה מסוימת, ופתאום יש תורת הקוונטים, והדברים נראים קצת אחרת. וכאילו הדברים משתנים, ויש איזשהו משהו בעיניי, באהבה, שאת מדברת עליה, האהבה אמיתית, ההרגשה שאתה עטוף, תמיד. הדברים הם במעגל, זה לא תמיד נעים כמו שאת אמרת, אבל יש איזשהו מבט אוהב כלפיך, כלפי הסובבים אותך, כלפי הבריאה, האהבה שמשתקפת דרך אגב בעיניי בטבע המושלם. אנחנו תמיד מסתכלים על טבע, הוא נראה כל כך, זה משקף את הטבע שלנו, אבל הוא אחד גבוה ואחד נמוך ואחד עקום ואחד ישר, וזה נראה כמו שזה צריך להיראות. בדיוק ככה. וזה מתחבר גם למלאות של עופרי בעיניי, ואני כן שומעת, וזה מדהים, כי כל אחד מכם מגיע עם אנרגיות מאוד אחרות, זה מורגש פה. האנרגיות שלכם מאוד שונות, אתם מדברים בעיניי כמעט את אותו דבר, וזה מדהים גם. וכל אחד באמת, אבל זווית אחרת. וזה מקסים בעיניי. אני חושבת שאולי ככה לקראת סיום, לשמוע מכל אחד מכם איך אפשר באמת לשלב, איך הוא משלב, איך הוא רואה, כי זה סגולות שקצת גם מאזנות אחת את השנייה. אז אני חושבת שכל סגולה, אם לוקחים אותה רק עד הסוף, יכולה להיות גם מורכבת. אם אני הולך אחרי הלב שלי ולא משנה מה קורה,
בלי להסתכל בשום דבר שקורה בחוץ, זה יכול להביא גם להרבה פיצוצים וחיכוכים. ואני חושבת שיש איזשהו שילוב ככה של בין הדברים, אני אשמח לשמוע איך אתם רואים את זה. אני, אה, אני חושבת שאני רציתי נורא להתייחס לדברים של שרונה, וזה יביא גם לדברי הסיכום שלי, גם אני הייתי, אני לא דתייה בשום צורה, אני פעם הגדרתי את זה כיהודייה גרועה, ו, אבל המסע הזה שלי הביא אותי להבנה, תמיד ידעתי שיש דברים מעבר, תמיד ידעתי שיש כוח, ולמדתי, מאוד למדתי את כל המנגנונים, את המנגנונים הרוחניים, ואת המנגנונים של הקוואנטום פיזיקס, ואת כל המערכת של מה זה מחשבה, ומה זה תודעה, ומאיפה זה בא הדבר הזה, וממה זה מורכב. היום אני גם, לא שיתפתי את זה, אבל היום אני גם מפיצה את הבשורה של תנועת הבינג, אבל לא בינג של מיינדפולנס, אלא בינג של הספר הזה שתרגמתי, שיצא בקרוב, שנקרא The Ultimate Coach, שמדבר על who are we being in the world, בהקשר של המנהיגים. זאת אומרת, בכל סיטואציה, ואנחנו ראינו את זה לצערנו מאוד חזק, יש את הבחירה של מי אני בתוך הסיטואציה, מי אני בוחר להיות, איזה הוויה, איזה being אני רוצה להביא לתוך ההוויה הזאת. ואחד המשפטים שסטיב הרדיסון אומר, The Ultimate Coach, אין דבר בעולם שאי אפשר לפתור אם לא נשפוך עליו עוד אהבה. וזה משפט נורא רוחני וכללי, אבל אם שנייה נעצור ונפרוט אותו, תחשבו על כל סיטואציה הכי מורכבת, כל מלחמה, כל פחד, כל תחושת נקמה, כל פחד כלכלי, אם שנייה אני שופכת לשם, כל ריב עם הילדים שלנו, אם שנייה אני שופכת לשם כמויות בלתי נתפסות של אהבה כלפי הסיטואציה, כלפי הבן אדם השני, כלפי עצמי, אני ממוססת את הקונפליקט, את הפחד, הוא פשוט לא קיים יותר. ויש לי בהירות להיות יצירתית, לראות פתרונות, לראות מי אני יכולה להיות בתוך הסיטואציה הזאת, כי אין פחד, אין כעס, אין תסכול, אין שום רגש, אין שום שיט שעוטף אותי ברגע הזה, ואני יכולה להתחבר אל הדיוויין, ולמסור את עצמי במלואי, אפרופו, והנה אולי זו סגירת המלאות. אין מלאות בלי אהבה, אין אהבה בלי מלאות, וכל הדבר הזה לא צריך אומץ, כי כמו שאייל אמר, יש אמונה, אז just, this is who we're being, אנחנו spiritual beings in a human experience. אני רוצה גם להתייחס לשאלה שלך בעצם, אם אתה הולך רק מהלב, יכול להיות, רק מה שאתה מרגיש לצורך העניין, יכול להיות קלאשים, אבל אני טוען שרוב האנשים באים עם לב מלא אהבה. זאת אומרת, ואם הם באים עם הרגש שלהם, עם האהבה שקיימת, שאצלי באה הרבה, זאת אומרת, אני רואה את זה קצת שונה משרונה, שהיא לא באה מלמעלה, היא באה ממני, והיא מופצת החוצה, ואז אני מקבל אותה חזרה כפידבק גם, ואם אני מלא, כמו שעופרי מדברת, ויש לי את האהבה אצלי, ואני עכשיו עושה מה שהרגש שלי, אז כנראה שאני אתן הרבה אהבה לעולם, ואני אעשה מה שאני מרגיש לי הכי נכון, ויהיה לי יותר קל לעשות את זה כשאני אהיה מלא, ואני אדע שאני בזון שלי, ואני לא ניזון מרעשים כאלה ואחרים של חומר וטייטל ואגו ואני לא יודע מה. אז כשאני אהיה מלא, ואני אעשה מה שהרגש שלי אומר, ואני אפיץ את האהבה הזאת, והיא תחזור אליי חזרה, בעצם זה סוגר את כל הסיפור הזה של שלושת הסיפורים שלנו, שבסוף אני חושב שמי שחי ככה, חי חיים הרבה יותר חזקים, מונעים מאהבה ולא מפחד, מתשוקה, מלעשות טוב, מבינג, ואני חושב שזה מה שכולם חותרים אליו, בטח מה שדובר עליו בפאנל הזה. ומשחררים את כל הרעשים שלוקחים אותנו הרבה פעמים למקומות לא נכונים. מורידים אותנו מהמלאות, מורידים אותנו מהאמונה, מורידים אותנו מהדוינג, מה שברגש שלנו. אז אני חושב שאלה הדברים. שרונה?
not 100% sure that I understood the question. You're looking to see how do all these beautiful stories come together, Tamar? Is that it? גם איך משתמשים בהם לאזן בעיניי אחת את השנייה, ואני חושבת שיש משהו נורא יפה, אייל גם דיבר את זה, שכשאתה חי את כל הדברים האלה, את האהבה, מונע מהאהבה, חופשי מהאחזויות, מרגיש מלא, אז אתה לא נתקל בהרבה מכשולים. זאת אומרת, כבר מראש, כבר סידרת לך דרך קצת יותר נעימה, ועדיין אתה תיפגש במכשולים. אז איך אפשר כאילו בנקודות אולי הקשות והמאתגרות לאזן בין התכונות, או לייצר איזשהו איזון שבאמת מאפשר להתמודד עם הקושי? Once again, I feel it's so important to become as informed as we can about the larger picture, because there definitely is a larger picture, which implies that there's a plan. I love to hear how both Eyal and also Ofriri was indicating the delight in not taking charge all at every moment, but allowing and bowing to that larger plan. But a larger plan also implies that there is, at least now in my experience, that there is someone orchestrating this huge plan that includes 8 billion actors, 8 billion puzzle pieces which have become frazzled and discolored and don't know how to get themselves all back together again. For me, again and again, it's been the 7 concepts that we work with in our school, which has just helped me understand so many details on that larger picture. And that's been able to help me choose, help me understand what's a kind of thought that's going to keep me above an obstacle, and what's a kind of thought which is going to pull me right into the story and kill all truth. And not only does it allow me to understand the difference between an empowered thought and a disempowering thought, but it gives the power to be able to choose those thoughts which keep you moving forward. And I think that we all come together with our stories because the world would say we hold ideals, we have ideals, and we are determined to live a life according to those ideals, however much being too idealistic would have been an accusation when we were growing up. And we, all of us, have identified those ideals as aims for our everyday life, because in understanding the larger picture, we begin to realize that it's not an ideal, it's a memory. It's a memory. It's not just I, the self, who am originally divine, diamond-like, beautiful, proper child of God, but the whole of humanity is and was, and there was a time here on this earth, which was a beautiful time. All scriptures talk about it, heaven, golden age, paradise, the day of humanity. And that's coming up. Our long distance past is now our up and coming future. And so we're being pulled, we're being called. And that's giving us a lot of courage and perseverance as well. And I use that. I use all these aspects of the information we work with to keep me operating from a much higher head consciousness, but also heart, in the way that there is that companionship of the absolutely perfect and beautiful one.
the Supreme. תודה. אני אפשר מרגישה, להגיב רגע? בטח. אני חושב קודם כל, ברור לי שיש איזושהי בריאה או איזה יקום או משהו נשגב מבינתי. אני לא איש מאמין, אבל ברור לי שיש משהו שהוא גדול ומסדר את העניינים פה. וברור לי שאני כנראה הוא נשגב מבינתי, ובצינותי הקטנה לא יודע אם אני יודע להבין את כל מה שקורה שם. וכשאני יודע את הדברים האלה, אני אומר, במעגל שלי, אני עושה את המקסימום שאני יכול בסביבות שלי. ואז אני בא, ברור לי שיש משהו גדול, ברור לי שאני לא אבין אותו אף פעם, אני לא מתיימר להבין אותו. אבל במעגל שלי אני יודע להביא את האהבה שלי ולחיות מהרגש שלי, ואני חושב שזה עושה טוב לסביבה שלי. ואם הרבה אנשים יעשו כמוני, אז הסביבה תהיה יותר ויותר ויותר טובה, ובלארג' פיקצ'ר, המקום הזה בכלל שאנחנו חיים בו יהיה יותר טוב. אז ככה אני חי, זאת אומרת, ממש, אני לא מנסה להבין את כל מה שקורה שם, גדול ממני, אני נשאר קטן בסביבה שלי, ופה אני מנסה להפיץ את הבשורה שלי. אתה ממש לקחת את המילים שבאמת אני מרגישה שבאמת כל אחד מכם מגיע מאג'נדות אחרות, אבל אם דיברנו על איך להיות בחירות אישית שמובילה לחירות קולקטיבית, זה בדיוק כל אחד עם האמת שלו, עם הכוונה הטובה, ומביא את הדבר הזה. אני חושבת שזה סוג של אה, מרגיש לי קצת חלוצים, בסדר? עם דעות חלוציות, בסדר? זה לא דעות פה, אף אחד מכם לא אמר דעות מאוד שגרתיות, או של המיינסטרים, בואו נקרא לזה. עכשיו, זה באמת להביא כאילו עוד אור ועוד אור, ואני חושבת שיותר ויותר אנשים מתחילים להרגיש את ההרשאה הפנימית לחיות ככה. אייל, אתה כבר מדבר על זה הרבה שנים, אבל זה כאילו איזשהו סוג באמת של היכולת לבוא וגם להביא את זה לידי ביטוי, וזה המהות בעיניי של אפרופו חופש. חופש אמיתי והיכולת ללכת, ואני רוצה לקחת רגע, האמת מרגיש לי נורא נכון לפאנל הזה, לפני שניפרד, לקחת שנייה רגע של שקט, דקה של שקט, לעצור לשנייה, לקחת איזושהי נשימה טובה, ובאמת לתת מקום לשקט. לשקט הזה שבו אה, לעלות, לבקש את החירות, חירות ללב שלנו, לנפש של כל מי שכואב, ממש להזמין את החירות האמיתית לעם שלנו, לעולם כולו, להביא את שלושת הסגולות שפגשנו הערב, את אהבת אמת שעוטפת אותנו מהמקור ומזכירה לנו מי אנחנו, גם כשקשה, את השחרור מהאחזויות ש... שמאפשר לנו לנוע, לשחרר, לדעת שהכל יהיה בסדר, ואת המלאות, השלמות הפנימית הזאת, שלא תלויה בשום דבר. ולחבר את הסגולות האלה כסוג של שער, שער לחירות אישית, גשר, לאיזושהי חירות קולקטיבית, וכל אחד יכול כאילו בתוך השקט שלו למצוא אם יש ככה עוד סגולות שמתחברות ועוזרות לו לצעוד על הגשר בזמנים האלה של האי-יציבות הזאת. ושנזכה כולנו לצעוד, כל אחד ואחד בדרכו, אף פעם לא לבד. ומוסיפה פה גם איזושהי תפילה לשחרור כל החטופים, מי ייתן וישובו כולם הביתה, נחזור להיות שלמים כולנו. ונוכל להיות כולנו בפסח הזה, כעוד איזושהי דלת שנפתחת ועוד איזושהי ערמה של חירות. אז תודה לכולכם, תודה על הלב, על הנוכחות, על האור המיוחד, על היהלום שכל אחד ואחד מכם מביא פה היום.
תודה גם לפרויקט 55, לקבוצת תודעה אחת שמאפשרים לכל הדבר הזה לקרות ולהדהד. ואני רוצה לאחל פסח שמח לכולם, למלא תודה חופש. רבה. אז חג תודה רבה. שמח. חג שמח. חג חג חירות שמח. שמח.